כמעט ואין פה כיסא פנוי באולם בגין, וגם זה יפה. כדורסל, מחזור 18, ליגה טוינרסל, יוצא לדרך. צהוב מול... אז וויביקין שומר על רפי מנקו, אלת בחוכמה הולכת פנימה, זה לא מצליח בפעם הראשונה, מצליח בפעם השנייה, יופי של מהלך לפתיחת משחק. אנטר מכניס כדור לא רע לדני אבדיה, הוא אמר לו זה שחקן החודש, הישראלי, ייתן לו כדור. לא, לא, לא. באמת שהוא אמר גם וגם. בחימום, כן, משהו עם הגב אמרנו תפוס, כדור קצת מתוקצה מדי, ורייס לא משתלט עליו, הנה אלייג'ה בריין. נשאיר את בן שמעון מאחוריו, אבדיה עם הפעולה, הוא כבר בתוך הטבעת! אבדיה עם פתיחת משחק נהדרת עם 7 נקודות. חילופים של מכבי תל אביב יש כל הזמן מיסמצ'ים, אבל מישהו צריך גם לזהות אותם ולמסור. תראו את האחוזים מהשדה בתחתית המסך, יהיה קשה לאילת עם אחוזים כאלה להתקדם, וכשהיא לא שומרת ככה. אקסטרה, אקסטרה, אקסטרה טייסט, חדש מבלק, מיקס בורגר, עשוי משלושה נדחים משובחים. פולו רלף לורן, חנות הדגל, קניון רמת אביב. 5 הפרש, היה כבר למעלה מכפול. דני אבדיה מחפש דאבל פיגרס. 30 דקות בקל. אגב, מתייחס לדברים שאמר יאניס קרופולוס, שמתחברים לדברים שאמר לפני כן, אמר יאניס עם אבדיה זה בכלל לא מעניין, מה שחשוב זה רק שהקבוצה תנצח, ולכן ועל רקע הזה גם בכל מה שקשור לדני אבדיה, דני אבדיה צריך לשחק את כמות הדקות שלה הוא שווה, וזה רלוונטי גם בליגה וגם באירופה, ושוב בעיניי בשני משחקי האחרונים של מכבי תל אביב באירופה היה שווה מעט יותר דקות. מגיע יפה לסל, תראה כמה הוא הייתה מוגזמת עם כל הכבוד. לא, לא, 100% שחקה טכנית במקום. 5 הפרש, קצת יותר עכשיו, אולי מן הקו יהיה שחקן קינג אוף טיביז, ביי אלג'י. אז ריאלי, מכללה אקדמית להנדסה, לומדים הנדסה באווירה ירושלמית, חדש. 20 שקלים מתנה עבור כל חבר שמצטרף. דני אבדיה ירד ממדד דו ספרתי רק ב3 רפי מנקו, הייתה תחושה שהוא מוציא כדור החוצה למישהו, אבל הוא מרים את הראש לעבר הטבעת ומוריד שי ל4 הפרש בסך הכל. ורינסקי עבד בסדר, עבד בסדר, הזיז את הרגליים. אבדיה בסוף שעון חייב לאלתר. יופי לדבנפורט שמחביא, יש משהו קצת כאילו חסימה של אבדיה. כן, לא, אבל כאילו קצת נגמר לו האוויר קצת אותו רצף, והנה אבדיה מוציא עבירה מבן שמעון. מי אין להם מושג? אנחנו כמובן. 2 דקות לסיום הרבע השלישי, קפלן מבסוט, אבל גם קפלן אין לו מושג מה הוא זה פה לידינו. הכדור הולך לפינה, אבדיה ל3, הנה השלשות נכנסות. אגב, דורסי לא צריך להגיד שהוא זורק, הקבוצה שלו מכירה אותו, היא יודעת שאין הרבה יותר מדי אפשרות. גם 1,500 צופים פה ועוד מיליונים ברחבי העולם. 9 שניות לסיום הרבע, זו עבירה של בראון, כי לילה תהיה... פייס היה חלש, בלשון המעטה ברבע הראשון. 8-11 מחוץ לקשת במחצית השנייה לאילת. תודה לאיתי שיינברגר. אין זריק. אוקיי. יחס עיבודים, אסיסטים של מכבי תל אביב, 19 עיבודים על 11 אסיסטים. וואו. וויביקין. דני אבדיה, לא זורק, וויביקין פנוי, עושה את ההטייה, דני יותר פנוי ממנו, ודני מעניש. אייסי מהפינה ל3, קצר, ריבאונד אנטר, אבדיה פנוי, מקבל, קאץ' אנד שוט, מדויק! יש 18 שניות לסיום, האם אילת עושה עבירה או לא? בינתיים דני אבדיה, עוד אין עבירה, עכשיו יש. מדייק ברב. עוד אחת חשובה לאבדיה. בחוץ, ריבאונד, כחול, והנה עבירה על דבנפורט שדווקא הוא מכניס את הכדור. בדיוק. 10 שניות לסיום, אבדיה, רץ קדימה, מנקו עומד מולו, עבירה של מנקו, 2 זריקות לאבדיה, זה 33%, והוא חייב לדייק, בטח בראשונה עושה זאת. אבל גם לפני חצי דקה הוא קלט הראשונה, השנייה הלכה החוצה. אבדיה
משחרר. שלוש הפרש, קצת פחות משש שניות לסיום. עבירה מהירה על אבדיה. שוב אבדיה על הקו, זה מה שאנחנו רואים כבר דקה. מחטיא את זאת, ומחפשים להעיף החוצה לשלשה. אבדיה לטבעת, הריבאונד אצל אנטר, אבל בורח לו מהרגל. Jackson hustles and Stoudemire saves it. Avdija to the basket. Oh, ho, ho, ho. Deni Avdija. How dare these Gigi Datome.